שמש בשמיים, השמש הזאת שנמצאת בשמיים בשעת החלום היא בעצם אתה עצמך ממש. כי אתה שנמצא מחוץ לחלום יוצר עכשיו, מדמיין את השמש הזאת, השמש עם אתה שמחוץ לחלום. תפסיק לחלום את החלום, באותו רגע השמש הזאת שבתוך החלום תיעלם, וכל מה שבתוך החלום ייעלם. אפילו המקום, מרחב המקום, כשבן אדם הרי חולם חלום, הרי בעצם נוצר מרחב מקום חדש. יש מרחב מקום, עכשיו בן אדם חולם חלום, ופתאום הוא חולם שהוא נמצא באיזה מקום אחר. המקום האחר הזה הוא לא בהכרח קיים במציאות, בן אדם יכול לחלום על מקום שאין מקום כזה בכלל. ואיפה נמצא אותו מקום, כשבן אדם חולם חלום נמצא באיזה מקום, אבל איפה המקום הזה נמצא? המקום הזה לא נמצא, אם תסתכל סביבנו, המקום הזה לא נמצא. היכן מתרחשים כל אותם אירועים שנמצאים בתוך החלום? התשובה היא שכל האירועים האלה מתרחשים בתוך המחשבה של האדם שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת, האדם נמצא מחוץ לחלום וחולם חלום, והאדם שמחוץ לחלום חולם את המקום ואת הזמן ואת הישויות ואת כל מה שנמצא בתוך החלום, וכל ישות וישות שנמצאת בתוך החלום היא מתהווה כחלק מהאני של האדם שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת, שבן אדם עכשיו חולם חלום ובחלום שלו מישהו מתווכח איתו ואומר לו אני רוצה אחרת, האני הזה שבתוך החלום שרוצה אחרת הוא בכלל אתה עצמך ממש. כי אתה שמחוץ לחלום, האני העליון שלך האני העליון שלך הוא זה שגורם לכך שאותו אדם שבתוך החלום לא יסכים איתך. הרי למרות שאותו אדם שבתוך החלום שרב איתך בטוח שהוא קיים בזכות עצמו ובטוח שהוא רוצה אחרת ממך וכו' וכו', אף על פי כן, הרי אם אתה שמחוץ לחלום לא תרצה שהוא יהיה קיים, באותו רגע הוא מפסיק להיות קיים, כי הרי אתה חולם את החלום. זה כמו שבן אדם עכשיו יעצום את העיניים ודמיין שמישהו מתווכח איתו, אבל באותו רגע שתפסיק לחשוב שהוא מתווכח איתך, באותו רגע שאני מתווכח איתך, ומה זה תלוי? זה תלוי בך, בהני, בהני העליון שחושב את מה שקורה בתוך החלום. עכשיו יותר מזה, בן אדם שמבין את הדבר הזה, אז כשהוא נמצא בתוך חלום, לא יצויר שאדם בתוך חלום היה יודע שהוא בתוך חלום. בעצם זה היה אומר שהוא היה מבין שמצד האמת, כל מה שהוא רואה זה אני בדיוק באותו מידה. זאת אומרת, כי כשבן אדם חולם חלום, הוא מבין שהאדם שמולו הוא בעצם ביטוי של העצמי שלו שנמצא מחוץ לחלום, בעצם זה אומר שהאדם שמתווכח איתי הוא אני עצמי ממש, הוא לא מישהו אחר שמתווכח איתי. עכשיו בן אדם שחולם חלום ובחלום הוא הולך והוא רואה אש ששורפת אותו. מה זה אש ששורפת אותך? זה אתה עצמך ממש עכשיו מדמיין את האש ששורפת אותך. האש הזאת היא אתה עצמך ממש. עכשיו נגיד שבן אדם חולם חלום ובחלום מישהו זורק עליו אבן. מי זרק עליך את האבן? אתה זרקת על עצמך את האבן. האדם שמולך הוא אתה עצמך ממש. המקום שבו אתה נמצא הוא אתה עצמך ממש. האבן שזרקו עליך היא אתה עצמך ממש. כל דבר ודבר שקורה בחלום הוא אתה עצמך ממש. אפילו תחושה של הכאב, נגיד שמיים זרקו עליו אבן, הוא חווה כאב בתוך החלום. הרי גם הכאב עצמו הוא ביטוי או נגזרת או צמצום של האני שלך שמחוץ לחלום. כי אם האני שלך מחוץ לחלום יפסיק לחשוב על התחושה של הכאב, הרי אתה יכול לחלום שמישהו זורק עליך אבן ושלא יכאב לך. אתה יכול לחלום שמישהו זורק עליך אבן ושתחווה את זה משהו אחר, ובכל זאת אתה חווה כאב. כי גם הכאב אפילו הוא ביטוי של האני שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת שכל מה שיש בתוך החלום זה בעצם אני. וכשמישהו מדבר איתי זה בעצם אני מדבר עם עצמי, והוא לא פחות אני ולא יותר אני מאשר אני. נכון שבן אדם מרגיש, כשבן אדם בתוך החלום, נכון שהוא מרגיש זה אני וזה לא אני. אבל מצד האמת, אם הוא מבין שבעצם הכל זה רק חלום והוא בתוך חלום, אז במילה, למרות שאני מרגיש שזה אני וזה לא אני, גם תחושת האני גם היא תוצאה של האני העליון שלי. כי גם האדם שמולי שמרגיש אני, זה בגלל שאני רוצה שהוא ירגיש אני. ואני זה רק תחושה. שבן אדם אומר אני, מה זה אני? אני זה תחושה. בן אדם יכול להרגיש אני. לדוגמה, יש בן אדם שמרגיש שהרכב שלו זה הוא. כשהוא אומר אני, הוא מתכוון כולל הרכב. יש בן אדם שאומר, כשהוא אומר אני, הוא מתכוון רק הראש שלי. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון אני כולל משהו מסוים. האני הוא סוג של חוויה. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מרגיש שהוא כולל בתוך זה את המשפחה שלו. האני הוא סוג של תחושה. והתחושה הזאת, כמו שיש תחושה של אני, יש תחושה של לא אני, ויש עוצמות של תחושה. לדוגמה, בן אדם מרגיש אני,
ואם נגיד לגבי המשפחה שלו הוא מרגיש קצת פחות אני, אבל עדיין מרגיש אני, ולגבי מישהו יותר רחוק הוא מרגיש, הוא עדיין מרגיש אני, אבל פחות אני, ולגבי דבר שנמצא בצד השני של העולם הוא מרגיש עוד פחות אני, אבל אני זה בעצם סך הכל תחושה. והתחושה הזאת של האני היא, וגם התחושה של החוסר אני, כי כמו שיש תחושה של אני, יש תחושה של לא אני. כמו שבן אדם מרגיש אני, יש גם הרגשה של לא אני. ושתי התחושות האלה, התחושה של האני והתחושה של הלא אני, הן בעצם מתהוות על ידי האני שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת, יש את האני שחולם את החלום, שהוא בתוך החלום חולם שני בני אדם, ושלאחד מהם הוא מלביש את התחושה אני, ושלאחד מהם הוא מלביש את התחושה לא אני. ואז נוצר החלום. עכשיו, אם אנחנו בעצם נעבור לפרספקטיבה של המציאות שלנו, מצד האמת, אם בן אדם מסתכל על המציאות באמת ושואל את עצמו מי אני, אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים מי אני, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה שאני זה גם אני, מה שנדמה לי שאני, בלי להיכנס למה זה בדיוק אני, אבל מה שחשוב יותר, שאני זה גם המציאות. כי יש שני אני, כמו שיש בחלום אני שחולם את החלום ואני שנמצא בתוך החלום, שמרגיש נפרד משאר הדברים שבתוך החלום, אותו דבר בדיוק גם במציאות עצמה, יש את האני האחד שמאחד את הכל, יש את המציאות עצמה, יש את הדבר הכללי שאפשר לקרוא לו מציאות, אפשר לקרוא לו הוויה, אפשר לקרוא לו מהות, אפשר לקרוא לו אנרגיה, אפשר לקרוא לו איך שרוצים, שהוא האני העליון, ויש את האני שנפרד. אני אתן דוגמה. נניח להגיד שעכשיו בן אדם עושה איזה פעולה, ואחר כך בן אדם רואה פעולה אחרת שמתרחשת. מה האדם מבין? האדם אומר, רגע, יש פעולה אחת ויש עוד פעולה אחרת. אבל אם נסתכל על כל זה מבחוץ, מפרספקטיבה חיצונית לכל המציאות, אנחנו יכולים בעצם לראות שכל הפעולות בעולם כולם קורות בבת אחת. לדוגמה, נגיד שעכשיו אני מוזיז יד אחת, זאת פעולה. נגיד שאני עכשיו מוזיז יד אחרת, זה עוד פעולה. זה שתי פעולות נפרדות. היד הזאת והיד הזאת, זה שאני מוזיז אותם, זה שתי פעולות נפרדות. עכשיו, אם אני אחבר את הידיים ואני אקח רע, והיד הזאת אני אשאיר אותה יציבה, ועם היד הזאת אני אדחוף את היד הזאת, בעצם שתי הידיים זזו, אבל היד הזאת זזה כחלק מהתהליך של תזוזת היד הזאת. זאת אומרת שאם אני סתם מוזיז שתי ידיים, אז כל יד זזה כפעולה נפרדת. אני יכול להוזיז, יכול להוזיז ויכול להוזיז. אבל אם עכשיו אני מצמיד את היד ונגיד דוחף את היד, זאת אומרת שהיד הזאת שזזה היא חלק מתהליך אחר גדול יותר שעוד יד זזה. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שכשבן אדם נגיד עכשיו עושה נגיד פעולה, נגיד עכשיו שבן אדם מוזיז רק יד אחת ומוזיז עוד יד, אפשר להגיד שני פעולות שונות, אבל אפשר להגיד לא. לכאורה, הפעולות האלה לא תלויות אחת בשנייה, כי היד הזאת יכולה לזוז והיד הזאת יכולה לא לזוז. אבל מצד שני, כאשר היד הזאת זזה, במציאות שלנו יש עוד שינויים. יש אטומים שזזים ויש גלי האוויר שזזים, יש הרבה דברים שמשתנים במרחב הזמן והמקום, ובעצם אפשר להסתכל על, על, על כל המציאות כולה כעל תזוזה אחת. יש איזו תזוזה אחת שדוחפת את כל הדברים כולם. כמו אם אני דוחף את היד, אז אנחנו רואים שהיד הזאת זזה בגלל שהיד הזאת דחפה אותה. אפשר להגיד שהיד הזאת עכשיו זזה בגלל הגלי האוויר אולי שנמצאים כאן, והם אלה שהוזיזו את היד. זאת אומרת, כל פעולה, פעולה שקורית, אפשר להסתכל עליה כעל חלק ממכלול של תהליך אחר גדול יותר. זה כמו שיש מקרינים על איזה, מקרינים על עם פרוג'קטור איזה משהו, וכל הדברים כולם תלויים אחד בשני. זה כמו דבר אחד שזז, וכשהוא זז הוא מוזיז אחריו את כל, את כל הדברים. ומהפרספקטיבה הזאת של, שבה כל הדברים הם בעצם דבר אחד, מהפרספקטיבה הזאת בעצם האני של האדם הוא אני, הוא אני כללי. וכשבן אדם מבין את זה, אז בעצם זה אומר שיש שני אני. ועכשיו מה שבעצם השאלה הייתה, כאשר בן אדם ישן ומישהו אחר מתגלה לו בחלום ואומר לו משהו, האם זה לא באמת האדם האחר אלא זה האני שלו? התשובה היא שכן. זאת אומרת, מצד אחד, אם בן אדם הולך לחלום, אם בן אדם עכשיו חולם חלום ופתאום מתגלה אליו אבא שלו, מתגלה אליו מישהו בחלום ומדבר איתו, מצד אחד, זה לא אתה מדבר לעצמך, כי אתה ראית את אבא שלך, לא ראית את עצמך. זה לא אתה עצמך. כאשר מישהו דיבר איתך בחלום וראית אותו, אתה לא חווית את עצמך מדבר עם עצמך, אתה חווית מישהו אחר מדבר עם עצמך. אבל מצד האמת, מצד אמת, כל מה שקיים במציאות זה אתה. כי למרות שאדם מרגיש אני כלפי רק, כלפי עצמו וכלפי שאר הדברים, הוא לא מרגיש אני, הוא מרגיש רמות שונות של אני, אף על פי כן יש את האני העליון, יש את המציאות עצמה, שהיא אני, לא פחות מאשר אני הגוף המצומצם הזה.
או התודעה המצומצמת הזאת, אני זה חלק מדבר אחר יותר גדול. זה כמו לדוגמה, נגיד, אצבע.